שלום עליכם, חברים יקרים. רבנו הקדוש מלמד אותנו, חברים, שאדם במהלך החיים עושה כל מיני, נופל בפגמים, עבירות. הדברים האלה גורמים לו לאבד הרבה אבדות. אבדות רוחניות, אמנם גם גשמיות, אבל אבדות רוחניות, היינו כלים בעבודת השם שיכלו להיות לך. ולא רק חברים. מצאנו את העניין של האבדה ביחס למה? לאמונה. שכן הסיפור הראשון בסיפורי מעשיות מספר לנו את המעשה מאבדת בת מלך. ורב נתן מסביר שרבנו התכוון בסיפור הזה, מי זאת היא הבת מלך? זאת האמונה. שבן אדם צריך לחפש אחרי האבדה הזאת. וכל החיים שלך אתה צריך לחזק את עצמך בעוד אמונה ועוד אמונה, כי אומר רב נתן שאין ספור למדרגות של האמונה. זה לא דבר שאתה אומר, הנה השגתי וזהו, ברוך השם הכל טוב. אלא כל הזמן מתחזקים בעוד אמונה ועוד אמונה, לראות את השם מתברך בכל צעד, בכל שעל בחיים. השם יזכנו ויעזרנו שכל האבדות יחזרו אלינו. אומר רבנו בפרט בראש השנה, הצדיקים מחזירים לנו הרבה אבדות. אמן כן יהי רצון.